ועכשיו אני רוצה להוסיף לך עוד כלי שיעזור לך לקבל את ההקשבה של הילדים שלך. מוכנה? הכלי השני, היו מודל לחיקוי. בואו נסביר את המשפט הזה. למה זה כל כך חשוב? כי ילדים לומדים מהתבוננות. הם מסתכלים עלינו ההורים. דרך אגב, הם רואים ומסתכלים עליכם כל הזמן, גם כשאתם חושבים שלא. ולכן אם אתם רוצים שהילדים שלכם יקשיבו לכם, דאגו להיות דוגמה אישית. דיבור רגוע, תקשורת ברורה והתנהגות עקבית מצדכם יובילו את הילד להקשיב יותר גם לכם. אז איך אני כהורה יהיה מודל לחיקוי? אני ממש ממליצה לכם לדבר בדרך מכבדת, כי הם יחקרו את הדרך שבה אתם מדברים ומתנהגים. בבית שיהיו בו צעקות וכעסים, גם הילדים יצעקו וידברו בחוסר כבוד. בבית בו אני כהורה אדבר בשפה של איומים, לדוגמה, אם לא תעשה אז, או אם לא תאכל לא, הילד שלכם יחכה אתכם, וידבר אליכם בדיוק באותה צורה. וזה לא שהוא חוצפן, הוא פשוט לומד מכם. והוא יכול לומר לכם, אמא, אם לא תקני לי, אז אני לא... וזה יישמע חוצפה. וזה באמת דיבור לא מקובל, אבל הוא פשוט מחכה אתכם. אני עובדת עם הורים מעל 35 שנה, ולא פעם היו אמהות שבשיחות איתי אמרו לי, יעל, תקשיבי, הילד שלי חוצפן. וכשאני מבררת איתן, אני מגלה הרבה פעמים שהילד פשוט מחכה את השפה שמדברים בבית. זה לא שהוא חוצפן, זה מה שהוא שומע, וזה מה שהוא גם מדבר. להיות מודל לילדים שלנו, זה אומר גם לכבד את הכללים שאתם בעצמכם מציבים. לדוגמה, אם אתם מבקשים מהילד לא לצפות במסכים בזמן הארוחה, ואתם בעצמכם גוללים בטלפון, המסר שלכם לא יהיה אפקטיבי. אם קבעתם משהו, גם אתם חייבים לעשות אותו. הרי אם קבעתם משהו שחשוב לכם, הוא כנראה מבוסס על ערך שחשוב לכם. לכן זה מחייב גם אתכם.